הלו, עצור! אח שלי, עצור, מה יש לך? תזהר על הסנטף. אח שלי, סנטף BH. בוא אני אסביר לך מה היתרונות שלו. סנטף BH זה סנטף שיכול לעמוד בכל התנאים האפשריים. חברת פלרם המציאה כאן סנטף ממש ייחודי. הסנטף הזה עקב את כל הרעשים האופציונליים. אין רעש. בוא נשכרה הוא לא נשבר עכשיו. לא נשבר, חזק, עמית. כמה שתקפל, כמה שתעשה, תמיד הוא יחזור לאותו מקום. סנטף חלומי. האם הישנים הצליחו להחזיק 10 שנים, 12 שנים, על זה אני בונה עוד שנים קדימה. זאת אומרת, זה בן אדם שקונה עכשיו פרגולה, כן. שם מעל הפרגולה שלו. שם. את ה-BH הזה, נכון. מרוויח נוחות ושקט שקט. שנים רבות קדימה. בדיוק. עכשיו, קודם כל רעש בקושי יש. ה-BH הוא קודם כל נותן לו את הפתרון להרוויח את הרעש של הגשם. שיש גשמים חזקים ודופקים על החלון, אתה מכיר שלא נרדם בלילה מהרעש של הסנטף? נכון. וזה פחות. אז חשבו פה בעצם על הכל. על הכל. בעצם את הסנטף הזה, בעצם כל מי שקונה ממך פרגולה, כל צריך מי סנטף. שקונה פרגולה וסנטף, אני עובד רק עם BH. יאללה, לא נוגע. תענו. אתה רוצה משהו מיוחד, אתה רוצה להוריד את הרמה או להגדיל את הרמה, יש אפשרות. אבל כמובן שה-BH הוא הכי מומלץ נכון להרגע. אז כמו שהסברתי חברים, סנטף BH זה הסנטף שאתם מקבלים אצלנו בפרגולה. כל המוצרים שלנו מלווים בחומרי גלם האיכותיים ביותר.